עיקר הפעילות כיום במרכז סקרנות היא שיעורי עזר. סיימנו את שנת הלימודים הקודמת עם 111 תלמידים, כאשר 37 מתוכם הם תלמידים מחוץ לגבע. יש לנו עזרה לימודית מגילאי הגן עד סטודנטים שמקבלים עזרה בסטטיסטיקה, בקריאת מאמרים באנגלית ובעצם בכל צורך אחר. מקצה שביל העפר עולה ניגון חדש שהכנת בשבילי. בחדר הזה עובדים על חיזוקים מוטוריים. ילדים משתתפים שלי בחברת חיים, באחיזת עיקרון, ובכל מיני חיזוקים וכל מיני מתקנים. עכשיו אנחנו נעשה שערה. מוכנה? כן. ברצפה מצויר לוח המאה, ובלוח המאה אנחנו עובדים דרך הגוף. יש ילדים שלא מתקשים לתפוס את ההקשרים בין הסרט הראשונה, הסרט השנייה, הרצף של המספרים, ואנחנו עובדים דרך הגוף. דרך הגוף הרבה יותר קל לנו לתפוס. יש לנו מתחילת השנה פועל פה פרויקט הילה. זה פרויקט לנוער שנפלט מהמסגרת הרגילה של בית הספר, אך עדיין מעוניין לגשת לבגרות ולסיים 12 שנות לימוד. בני הנוער האלה שהם פה מהמועצה האזורית, מהקיבוצים והמושבים באזור, באים אליו כל בוקר משעה 9 ומסיימים ללמוד בשעה 2. זה פרויקט שהגיע הנה בשיתוף פעולה עם המועצה האזורית. אנחנו בעצם נותנים לו את הגג, ואנחנו מקווים שבעתיד ניתן לו קצת יותר מגג, אלא נוכל גם להגדיל אותו ולהרחיב אותו. ואנחנו רוצים לתת להם פה עזרה גם בהכנה למבחנים, אבל גם במעטפת של עזרה ברכישת מקצוע. ויש בגבע, בתוך גבע עצמה, הרבה מאוד ענפים שיכולים לתת את המענה הזה, יכולים לקחת ילד וללמד אותו מקצוע. ואם אנחנו נוכל, ילד שבא ללמוד פה ושעה אחת הוא לומד להשלים בגרות, ושעה אחרת הוא הולך לענף בגבע ולומד מלחרות ועד לספר או לתפור או לערוך וידאו, אנחנו בעצם הופכים את כל גבע למרכז לימודי, ואני מאמין שזה אפשרי ושזה יכול להיות דבר נהדר. לקחנו בעצם את המצב הקיים שבו כל ילד בגבע קיבל, שהיה צריך, קיבל עזרה. ועל בסיס הזה, שהוא בסיס מאוד מאוד יקר לגבע, אנחנו בעצם מחפשים את הדרך להמשיך לתת את המענה הטוב ביותר, ואולי טוב יותר, בעלויות נמוכות יותר על ידי זה שאנחנו מגדילים את כל ההיצע של המקום. הכיוונים שאנחנו מתפרסים אליהם הם כיוונים שונים, גם עזרה לאוכלוסייה מבוגרת, גם עזרה פרטנית לאנשים שצריכים עזרה טיפולית כזאת או אחרת, אבל בעיקר ובעיקר כל המענה הלימודי שהוא מחוץ לבתי הספר, הכנות למבחנים, הכנות להתקבל למוסדות אקדמיים. אנחנו רוצים בעתיד לתת מענה גם לאנשים שאחרי צבא שצריכים להשלים בגרות, אם באמצעות כספים של המדינה ואם גם באמצעות כספים שנגייס ממקורות אחרים. תחום שלם של קואוצ'ינג הוא תחום שאנחנו מאמינים שאפשר לפתח בו את היכולת לעזור לילד, לא בקטע של בוא תראה איך לקרוא, או בוא תראה איך לענות על בחינה, אלא בוא תשאל את עצמך מה המטרות האמיתיות שלך.
יש לנו פה גם קבוצת ספרדית, קורס פסיכומטרי. בקיץ, בימי החופש הגדול עשינו קייטנת אנגלית. דבר נוסף שאנחנו מקדמים זה אנשים באזור שלנו שיש להם תחום פעילות מסוים, כמו ספורט טיפולי לדוגמה. מי שרוצה לבנות פה את הקריירה שלו בללמד ספורט טיפולי, או בחינוך מיוחד דרך פיתוח קול, או עזרה נגד חרדות בחינה באמצעות טיפולים אלטרנטיביים. כל הדברים האלה, אנחנו נותנים את המקום ואת האמון באנשים כדי שיפתחו את עצמם פה.